אנחנו שמחים שהגיע היום הזה שאנחנו נוסעים לדובאי סוף סוף, אבל לצערנו היום מאוד עמוס. לא ישנו קודם כל כל הלילה, חשבנו מה יהיה עם הפגנות, באיזה שעה נגיע. יצאנו מוקדם, נסענו דרך הייעוד, ובכל זאת נתקענו בהפגנה. הפגנה בסדר, זה המצב של המדינה, אנחנו לא פה ולא שמה. אבל גאים למדינה שלנו, גאים במנהיגים שלנו, ואני מאמינה שהם יביאו את המדינה למקום הנכון ונקודה הנכונה. תשמע, אני אומר שדמוקרטיה זה גם חופש התנועה. אז להפגין את דמוקרטיה, די שלילה דמוקרטיה, זה נראה לי קצת צבוע, אבל בסדר. מרגישים את זה בצפון או שזה הכל פה, כל המחאה? מרגישים. היה לנו חסימת כביש של צומת מרכזית ליד הבית. אבל בסדר, נראה לי פחות מבמרכז, עדיין. אף פעם לא חשבתי שההפגנות האלה באמת ישנו משהו. זה דפתי שישתנה משהו לטובה אצלי ואצל האישה. ונתקלתם ככה בפקקים בדרך? לא, לא, הגענו מאלת, זאת אומרת, נחתנו פה, נחתנו כאן, נחתנו כאן בבן גוריון, הכל בסדר, אנחנו שמחים, מאושרים, לא התעכבנו, אנחנו בסדר גמור. אני תומך ברפורמה, אני לא חושב שהיא מושלמת, כי אין דבר מושלם. אבל אני חושב שזה תיקון של עוולות שצריך לתקן, ובעזרת השם יהיה גם על זה דיון מעמיק והסכמה רחבה. אתה אומר חופש הפגנה, כן, להפגין, אבל לא לחסום, לא כבישים, לא את ה... ברור שחופש זה בעיניי הערך המרכזי בדמוקרטיה, חירות. אז כמובן שהחופש התנועה הוא חשוב, וכמובן שהחופש להפגין הוא חשוב, וצריך לראות איך מאזנים את זה, זה הכל. אני מאחלת למדינה שלנו הצלחה גדולה בעתיד, ואנחנו גאים במדינה שלנו ורוצים להישאר פה. המפגינים חוסמים את הדרך לנתניהו להמריא לרומא, זה בסדר? לא, זה לא יפה. אני מאמינה ואני בטוחה שזה לא יפה. אנחנו צריכים להסתכל עליו כמו על אבא שלנו, ואסור להצביע עליו עם האצבע. כי הוא יודע מה הוא עושה, ומישהו אחר יעשה אותו דבר מה שהוא צריך לעשות. אין פה מיסים ונפלאות, זה הדרך של החיים, דרך של העולם שלנו. אנחנו גאים במדינה שלנו, חיים פה הרבה שנה, עלינו בשנת 72, ואני פעם עזבתי ארץ, אבל בכל זאת, אחרי זמן קצר, חזרתי לפה, כי אין כמו מדינה שלנו.